כבוד מיוחד הוא לי להזמין את המברך הבא, כבוד השופט, הפרופסור אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון בדימוס, הפרופסור ברק, בבקשה. שלום, בוקר טוב. רות, אורלי, מיכאל ובני ביתם העיקרים, יונתן זיכרונו לברכה, ואחותו של גבי רות זיכרונה לברכה, מוריי ורבותיי. הקשר ביני לבין גבי היה ארוך שנים. היכרותנו הראשונה הייתה כשגבי היה סגן פרקליט המדינה, ואני הייתי מתמחה בפרקליטות. חלפו שנים והקשר בינינו גבר כשגבי היה פרקליט המדינה ואני הייתי היועץ המשפטי לממשלה. גבי היה המבוגר מבינינו, הוא גם היה ותיק ממני. הוא היה מנוסה ממני. הוא הושיט לי יד עוזרת. הוא נתן לי מעצתו הטובה. דבריו נשמעו תמיד בשקט ובבטחה. ההגינות אפיינה אותם. ההגינות בהפעלת המשפט, ההגינות של התובע, מה רחוק היה הוא מהדימוי של הקטגור הראשי. תמיד פתוח לטיעון חדש, תמיד מתחשב בעמדת הצד שכנגד. לעולם אינו נסחף. המסורת של הפרקליטות, לפי התפקיד התובע, אינו להרשיע, אלא להציג את האמת, היא המסורת של גבי. עם מינויו של גבי לבית המשפט העליון, הוא במשך כ-15 שנה שנות שירותו בבית המשפט העליון, התחזק הקשר בינינו. הוא הדגיש תמיד כי העקרונות עליהם אנו עומדים בפסקי הדין שלנו, אסור להם שישמשו רק בתור דגל אידיאולוגי כלפי חוץ. אלא חייבים הם גם להנחות אותנו בהחלטותינו היומיומיות הלכה למעשה. חופש הביטוי ושאר זכויות האדם היו מבחינתו לא רק דגל אידיאולוגי כלפי חוץ, אלא גם ערכים אשר השפיעו על החלטותיו היומיומיות הלכה למעשה. למדתי ממנו שלטון החוק מהו. מניסיונו כעוזרו של היועץ המשפטי לממשלה גדעון האוזנר, שאני הייתי המתמחה הראשון שלו, בתיק אייכמן, הוא סיפר לי על אותו יהודי שהורשע בדינו ב-1938 ונידון ל4 שנות מאסר. ב-1942, בהגיע יום שחרורו, התחנן לפני מפקד הכלא להשאירו בכלא, שכן אם ישוחרר, יישלח מיד למחנה ההשמדה. מפקד הכלא סירב. הוא אמר, המאסר שלך הסתיים, ושלטון החוק הוא שאדם לא יושב בבית הכלא אחר סיום ריצוי העונש. אכן, זהו שלטון החוק הפורמלי. האסיר שוחרר, ועם פתיחת שערי בית הכלא, האסיר יצא מבית הסוהר, הגסטאפו חיכה לו, וזה היה יומו האחרון. הלקח שלי הוא פשוט, לא די בשלטון החוק הפורמלי, יש להשלימו בשלטון החוק המהותי. שלטון החוק אינו שלטונו של החוק המושחת, הלקס קורפטה, אלא שלטונו של החוק המאזן בצורה מידתית, בין זכותו של הפרט לבין זכותם של פרטים אחרים ואינטרס הציבור. ממשפט אייכמן ועד למותו היה גבי מעורב בשואה ובלקחיה. הוא סיפר לי כי למד בתיאודור הרצל שולה אשר באדולף היטלר פלאצה. באור שיניו ברח עם משפחתו מגרמניה להולנד, שם שהו בשנים 38-40. ב-1940 הם הגיעו לפלסטינה, משפטים למד גבי באנגליה. גבי היה פעיל מאוד
בשימור הזיכרון של השואה ולקחיה. הוא עמד בקשר עם גופים שונים, רשמיים ופרטיים בגרמניה. הוא קיבל משלחות שהגיעו לארץ מגרמניה, ונסע פעמים רבות לגרמניה לחיזוק המודעות הגרמנית לאסון השואה. הוא קיבל אותות הכרה חשובים מגופים שונים בגרמניה. מפסקי הדין הרבים שכתב גבי, ברצוני להזכיר רק שלושה. הראשון הוא פרשת נבו, נפסק ב-1900, בה ביטל את האפליה בין גברים לבין נשים לעניין גיל הפרישה. גבי ציין בפסק דינו כי, אני מצטט, האפליה היא נגע היוצר תחושת קיפוח ותסכול. היא פוגעת בתחושת השייכות ובמוטיבציה החיובית להשתתף בחיי חברה ולתרום לה. חברה אשר בה נהוגה האפליה לא תוכל להיקרא מדינה מתוקנת. כלומר ציטוט. פסק הדין השני הוא פרשת כהנה מ-1987, בה בחן בית המשפט העליון את היקף ההגנה על חופש הביטוי. באותה פרשה נידון החוקיות של החלטה של רשות השידור, לפיה כדי להבטיח שכלי התקשורת הממלכתיים לא ישמשו במה להסתה, הוחלט כי רשות השידור לא תשדר רעיונות עם מאיר כהנה או הצהרות מפיו, אלא אם כן יש להם ערך חדשותי מובהק. כהנה טען כי החלטתה של רשות השידור אינה חוקית. בפסק הדין נחלקו דעותינו. בפסק דיני שלי כתבתי כי רשות השידור תוכל למנוע שידור דעותיו של כהנה רק אם קיימת ודאות קרובה של פגיעה בשלום הציבור. ודאות קרובה שלפי דעתי לא הייתה קיימת אז. לעומתי כתב השופט בך כי רשות השידור תוכל למנוע שידור דברי הסתה על רקע גזעני בלא לבחון בכל מקרה ומקרה אם קיימת ודאות קרובה בשלום הציבור. כתב גבי, אינני סבור כי במדינת ישראל על רקע ניסיונו הטרגי והטראומטי של עמנו צריך אני להכביר מילים כדי לעמוד על טיבה ומהותה ההרסניים של ההסתה לשנאה ולגזענות. כלומר ציטוט. פסק הדין השלישי הוא פרשת בוחבוט מ-1995. בפרשה זו התעלל מינית אב בביתו הקטנה תקופה ארוכה. האם, אשתו של המתעולל, הרגה את בן זוגה על רקע ההתעללות בת שנים זאת. היא הורשעה בדין והוטלו עליה 7 שנות מאסר. הערעור שלהם היה על חומרת העונש בלבד. גבי החליט להפחית מעונשה שלהם והעמידו על 3 שנים בלבד. כתב גבי, אני מצטט, עם כל הערכתנו את הצורך להשית עונש ממשי על מי שגורם למות אדם, הרי בשר ודם אנחנו, ואין אנו פועלים תוך נטרול הרגש האנושי. אחרי שקילת כל הגורמים, עמדתי היא כי רגש הצדק לא יכול להשלים עם כך שאישה זאת, שמעשי טרור זוועתיים כאלה עברו עליה, תהיה נמקה בכלא זמן כה רב. גמר ציטוט. דורשים אנו מהשופט שיהיה בעל חוט שדרה. זו היכולת לעמוד בפני לחצים פנימיים וחיצוניים, תוך הכרעת הדין על פי מה שנראה לשופט כראוי. גבי עמד בכבוד בדרישה זאת. חוקיות מזה והיושר האינטלקטואלי מזה, כל אלה יצרו בו כוח עמידה איתן שלא ניתן היה לשנותו. יהיה הלחץ הפנימי או החיצוני אשר יהיה. הייתה בו המוצקות שלא הזיזה אותו מעמדתו, גם אם הייתה דעת מיעוט, ולא שינה את דעתו, גם אם הייתה זו דעת רוב בלתי פופולרית. גבי הוא דוגמה ומופת לשופט בעל מצפון, למשפטן בעל יושרה ולמשפטן בעל עקרונות.
גבי היה איש מקצוע מהמעלה הראשונה. הוא לא היה אך טכנאי של המשפט, הוא היה גם מדינאי של המשפט. האיזון והפשרה אינם רק תכונות אופי, הם המטרות עליהן שאף והוביל בפסיקתו. הקומון סנס אינו רק אמצעי, אלא גם מטרה. אך המטרה המרכזית בעיני גבי הם האמת והצדק. המשפט כולו הוא אמצעי. המטרה היא חשיפת האמת והגשמת הצדק. כולנו אהבנו את גבי. הייתה בו מוצקות שהעניקה לכולנו נקודת אחיזה. הייתה בו תבונה שהדריכה אותנו. הייתה בו הגינות ויושר אשר היוו עבורנו כוכב צפון, על פיו ננחה את דרכנו. הייתה בו אופטימיות, שופעת חום וחוש הומור דק, שעזרו לחבריו השופטים בשעותיהם הקשות. הייתה בו ג'נטלמניות שקשה למצוא כמוה במקומותינו. לפני למעלה משנה הלך מאיתנו גבי. רוחו של גבי לא הלכה עמו. היא ממשיכה להדריך את כולנו ותהל את צדנו כל עוד רוחנו בנו. תודה.